אם האמונה שלכם כל כך חזקה, מה הבעיה שהילד ילמד מדע, אבולוציה? למה אני צריך לממן את המגרשי כדורסל וכדורגל שאני משלם המיסים החרדי? צריך לממן אותך? מה עושה ילד גיי או ילדה לסבית במשפחה חרדית? אלוהים ישמור עליהם. אין שום איסור בתורה לתת מצד הגאווה, אני פשוט לא מבין את המצד הגאווה. נאור! על הפעם הראשונה. מה קורה? אנחנו באים אליך. מעולה, מעולה, ברוך הבא לנווה צדק. הכל כאן לא כשר, אתה יכול, אתה לא צריך לבחור. הכל כאן לא כשר. לחיים, לחיים. לחיים, מה קורה? ישראל פשוט נכנסת ב-200 קמ"ש בכל הערכים שגרמו לה להיות מדינה מתקדמת. נאור נרקיס, בן 34, מתל אביב, גר בנווה צדק. יש לי חברה שבונה קהילות דיגיטליות לתאגידים. יכול אפילו לתאר לעצמך איזה סבל זה להיות ילד גיי למשפחה חרדית. לי היה הרבה מזל שההורים שלי הם כל כך פתוחים וליברליים, וגם גדלתי בבית ספר כזה. אין את זה לכולם. ובאיזה גיל יצאת מהארון? אני יצאתי מהארון בגיל 17. לא חיכיתי. לא חיכית למהפכות, עשית אותם. אנחנו רוצים 6 ילדים. אנחנו שואפים להיות זוג הגייזים הכי הרבה ילדים בעולם. הטענה שלי היא שגם דת תהיה יותר מקובלת בישראל, אם תהיה הפרדה דת ומדינה. הרי ברגע שאתה מנסה לכפות על החילונים, זה רק יוצר אצלם אנטי. נהנה מהסיבוב שלך בתל אביב? אני נהנה פה מתוך הידיעה שזאת לא העיר שלי. שזאת עיר בישראל, מגוונת, שונה. יותר כיף כאילו בדימונה? לי הרבה יותר. אני רק כושר פה פשוט. ניכנס? יאללה. ראית אותו פעם את יקיר? יכול להיות שראיתי אותו, אבל יכול להיות שלא הבחנתי בו, כי... שמי יקיר לנס, אני בן 41, גר פה בלב תל אביב, רחוב אחד העם פינת שינקין. תגיד, ולמה תל אביב? הילדים גודלים יותר בריאים. זאת אומרת, אתה חי מבחינתך בעולם אידיאלי כרגע. בדיוק. זאת אומרת, הגעתי לתל אביב במקריות לגמרי. והיום אני גר פה 20 שנה מבחינה אידיאולוגית. שהיום ככה זה טוב לילדים. זאת אומרת, כשאנחנו חיים באוכלוסייה מעורבת, אז לא כל דבר פתאום... זה משהו שונה. אז העין מיד קופצת. כשאתה גר פה, אתה רואה משהו שאי אפשר להסביר אותו. שלום. שלום. יקיר. ברוך, ברוכה בצל קורתנו. איזה כיף. מה שלומך? ברוך השם. אני אישית רואה את השיח ברשתות החברתיות, והתחושה היא שכל אחד מוזן מהדומים לו. שאלתי גם את נאור, באחי דוגרי, כמה חברים חרדים יש לך? הוא אמר לי, אין לי, אבל איפה אני אפגוש אותם? הייתי מאוד שמח אם אנשים חרדים היו נמצאים איתי בצבא ובעבודה ובבתי הספר כשהייתי ילד קטן, אבל לדעתי זה דווקא מהצד שלכם, ההפרדתיות הזאת. היו לי פה ושם מורים דתיים, וזה היה בסדר גם בתיכון חרדי או בבית ספר חרדי. יכולה להיות מורה חילונית? האם בן אדם חילוני בכלל הם יכולים להיחשף אליו? אני לא חושב שאתה מצפה שהבן שלך ילמד בבית ספר פה. אתה רוצה שהבן שלך ילך עם כיפה? תראה, אתה רוצה שהבן שלך ילך עם ציצית? אני אומר משהו אבל אחר. לילד שלך לא מגיע שיהיה לו סיכוי להקים חברה מצליחה כמוני, או לעשות אקזיט, או להיות זוכה פרס נובל למדע. גם זאת מורשת יהודית, לא? לא מזמן ראיינו איזה רופא חרדי, כן. אחד המצליחים בתל השומר, שהוא למד בבית ספר חרדי, ואם בלי לימודי הליבה, הוא הגיע להיות אחד הרופאים הבכירים. והסיבה שראינו אותו, זה כי זה מקרה חריג, וזה קשה. בסדר. אנשים... זה אומנם קשה, כן. אני אומר, הלימודי ליבה לא מה שימנע מהבן אדם להתקדם בחיים. בוא נתחיל את השיחה בלי דעות קדומות. איזה דעה קדומה? איזה דעה קדומה, זאת אומרת. כן. למה אני צריך לממן את המשטרה שרוב... אוכלוסיית בתי הכלא, הם חילונים? למה אני צריך לממן את רוב מרכזי הגמילה מסמים שרובם, איזה רובם? 99.9 חילונים? לא הגעתי מה... לא אמרתי את זה. למה לא אמרתי את זה? כי אני רוצה לשים את הדעה הקדומה הזאת, שאני מפרנס אותך, ואני מחזיק אותך, ואני מטפל בך. לא. אני חושב גם שהנושא של לימודי ליבה הוא נושא חשוב, אבל הוא לא הנושא היחיד. תחשוב על איך זה להיות ילד גיי
בתוך משפחה חרדית, להיות בבית ספר חרדי. שאלה, איך זה להיות ילד גאה בתוך משפחה חרדית? מה קורה שם? כל ילד וילד מחובק על ידי משפחתו בכל מצב שהוא, ולא משנה באיזה סיטואציה אתה נמצא. גם הנציגי ציבור שלכם, הם לא תומכים בזה שאני אוכל בקלות להתחתן בישראל או להביא ילדים. כמובן, אתה לא מצפה שחברי כנסת של החרדים ילכו משהו נגד התורה, נניח. מפלגות דתיות בתוך מדינה זה משהו שהוא בכלל לא מקובל עליי. אני לא חושב... אז מי ייצג אותו? אני חושב שבמדינה צריכה להיות הפרדה מוחלטת בין דת למדינה. מצד אחד אתה צודק. אולי צריך לעשות הפרדה דת ומדינה. מצד שני, יש פה כזה מושג סטטוס קוו. בוא נסכים, יש לנו איזה קווים אדומים שאנחנו נשמר אותם, ואז אנחנו נוכל לחיות יחד, איש-איש באמונתו, כמובן אתה בדרך שלך, אני בדרך שלי. בבית שמש, למשל, מקומות שבהם עוברות משמרות צניעות, אני לא בטוח שאתה רוצה משמרות צניעות, אבל יש פרקים חרדיים שעושים את זה. זה חוצפה. יש מקומות שבהם קהילות חרדיות שהן משיגות רוב מסוים, מיד. מתחיל תהליך של כפייה, אי אפשר לעבור ברחובות מסוימים, רחובות נסגרים. הסטטוס קוו הוא נהדר, והליברליות מצופה להיות רק מכיוון אחד. בחיים לא נפגשתי עם המושג הזה, משמרות צניעות. זה שיש שתי רחובות בבית שמש, זה שיש איזה בחור שיורק על ילדה וצועק לשיקצה, זה אנחנו בזים ומוקיעים את הציבור הזה. אז אני אשמח מאוד גם שאתה תוקיע אוטובוסים בהפרדה, שזה משהו שהממשלה מנסה לקדם. זה שנשים לא רוצות להתערבב עם גברים, זה מגיע מצד הנשים. תדע לך, תבוא אישה ותרצה לשבת בקדמת האוטובוס, אין כזה דבר שיגידו לה, מישהו יגיד לה לשבת אחורה. זה עוד אבל היו מקרים, יקיר, נכון? זה היה בכמה שכונות. אני מתחבר נגיד לשאלה של נאור. היו מקרים כאלה? היו מקרים, אבל אתה לא יכול להכליל את הציבור החרדי מכמה מקרים האלו. לא נותנים לנו במה להסביר את עצמנו בשום מקום. אז בוא נלך לראות מה... בבקשה. איך נראה יום בחייו של משגיח כשרות? בוא נראה יום בחייו של משגיח כשרות. אנחנו עכשיו הולכים לחנות גלידה, ואני המשגיח כשרות שם. יאללה, אחריך, גלידה. יאללה, אשמח לי תום אוכל כשר. תכלס, מה אני מצפה מיום כזה? אני לא באמת חושב שיקיר החרדי יפגוש את נאור החילוני ומישהו יזוז מדעותיו. נאור לא יתחיל להניח תפילין מחר, ויקיר לא תתערר לו שמירת שבת. אני כן מקווה שכל אחד שנמצא כל הזמן בסביבה הטבעית לו כל הזמן פוגש את הדומים לו, המפגש הזה יתחיל להרער אצלה משהו על הדברים הברורים, לא באמונות שלהם, במה הם חושבים על האחר. אתה יודע מה? תומר, אני אפילו לא שולל מצב שנאור והבן זוג שלו הודיעו בשבת אצל יקיר. זכור מה אני אומר לך. אחריך. אפרבו. הנה, אין כניסה, נאור. לגמרי. מיטל, מה המצב? אני לא נכנס למקומות כשרים. לא כי אני נגדך אישית, חס וחלילה. אני פשוט נגד כל המוסד הזה של הכשרות. אני חושב שבמדינה מתוקנת אין כזה דבר כשרות על ידי המדינה. אם יקיר ירצה ויפתח חברה פרטית של כשרויות, בכבוד, אבל זה לא יכול להיות משהו של המדינה. אף אחד לא הגיע לליטל וצעק עליה וקפה עליה, תקחי השגחה. כן. זה מגיע מבחירה שלה. את יודע כמה היא משלמת למשגיח כשרות? בישראל... כמה יכול להיות? בשנה... אם היא תצטרך לצאת לגוף פרטי... בין אלפים לעשרות אלפים בשנה. זה לא נכון. אמרתי לך. 80% מסכות טלפון שאני מקבלת לחנות, האם המקום קשה, האם אתם פתוחים בשבת? זה מאוד קשה לנהל דיון כשיש פה כל כך הרבה שוקולדים. כן, נכון, נכון, נכון. אז תעשה את ההשגחה לצריס. אני רוצה להסביר לעודד מה אני מודד. בוא נחשגיח קצת. כן, צריך לקחת את את הקורפלקס הזה, שהיא שמה אותו על המדף, ואני רואה שזה אויו, הוא קיבל בסדר. זה הכשרות של ארצות הברית. של ארצות הברית, אוקיי? יש לה פה את המקרר, עם כל המצרכים, אם זה השוקולד, הנה, בבקשה, אתה רואה את הכשרות, יש חלב מהדרין. נפלא. רוחמוניות שם כשרות? רוחמוניות, מה השאלה? זה לשימוש אישי. אבל זה לשימוש אישי, אתה רואה, לא מוצא גם, כן... יש לי עיני נץ של כשרות. זה שוקולדי בשבילך, זה קינמוני בשבילך. שקולך, תודה רבה. אני לקחתי לי פיסטוק. וואו.
נו, איך הייתה הגלידה הכשרה? מה אתם עושים עם כל הסוכר הזה חודש לפני המצעד שאתה בא אליו? המרחב הציבורי, אנחנו במדינה דמוקרטית. כל אחד יכול לעשות מה שבא לו. במדינה הדמוקרטית הזאת צריכים להיות ריבועים. זה לא טעמת בכזה דבר, וזה כדאי לך לטעום. אתה רוצה גם כזה? יופי. אתה רוצה? איזה שיעור אתה הכי אוהב בבית ספר? חשבון. חשבון? מעולה. יש לנו פה עתיד. אחד ועוד אחד כמה זה? אל תהיה מכשיל. יום שני בלילה, האזכרה של הצדיק שקוראים לו רבי אלימלך מליז'נסק. הוא היה אומר פתגם, שאנחנו אומרים אותו כל יום. אני אראה לך את התפילה שלו. בכל סידור. אין היום סידור שלא מדפיס בלי את התפילה הזאת. תן בליבנו שנראה כל אחד מעלת חברנו, ולא חסרונם, שנדבר כל אחד את חברו בדרך הישר והרצוי לפניך, ואל יעלה שום שנאה מאחד על חברו חלילה. ואני רוצה לשאול אותך, יקיר. נכון, אנחנו שנינו היום כן היינו בגישה הזאת אחד נכון. כלפי השני? כן. שיהיה לך ערב טוב. ביי, אלוף לך, נתראה בווטשילד. איך היה לך היום? שמע, היה לי יום מאוד פוקח עיניים, אבל בעיקר נהניתי מהחיבור האישי עם יקיר המקסים והמשפחה שלו. גם אני נהניתי. ביי, תודה. תודה, נאור. תודה רבה, היה ממש כיף להכיר. גם לי.